השדכנים, תוכנית שידוכים לפי הזמנה, בליווי מצלמה נסתרת. ערב טוב לכם, גבירותיי ורבותיי. הערב אנחנו פותחים בתוכנית חדשה, שהיא בעצם לא כל כך תוכנית, זה יותר מבצע בשם השדכנים. אני לא יודע איך נשמע כמו שעשועון, אבל לא, זה מבצע. זה מבצע שלוקחים בו חלק ארבעה אנשים. שניים מבוגרים, שניים צעירים. המבוגרים לא מכירים אחד את השני. הצעירים רוצים שהמבוגרים יכירו אחד את השני, כי הם רוצים שיהיה איזה שידוך. הוריי התגרשו כשהייתי בת 15. ואבי כבר 20 שנה אלמן. ובכן, חברות וחברים, כאן הולך להיות דבר שעוד לא ראיתם. בנים מנסים למצוא שידוך להורים. אנחנו נשתדל לעזור. בואו ניגש ונראה איך זה יציע. זאת האימא. אישה בסוף שנות ה-40 לחייה, מגיעה לבית הקפה כדי להיפגש עם ביתה, אבל לא יודעת איזו הפתעה מחכה לה. וזה האבא, סוף שנות ה-50 לחייו, נראה כמו אחד שזה עתה גמר לחלוב את הפרה, ורץ להיפגש מהר עם בנו, אבל לא יודע מה מחכה לו. פפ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 
שימו לב לטריק ששלחנו את יעקב שלנו, שהוא מבצר. שלום, אדוני. שלום, שלום. אדוני מעשן? לא, לא. מצטער, זה אזור של מעשנים פה. לי לא מפריע כשמשהו. פה זה אזור של מעשנים. אם אתה רוצה לשבת פה, אתה צריך לאשר. אתה יכול לבחור, יש לך את זה או את זה, מה שאתה מעדיף. שלום. שלום. רוצה להזמין משהו? אוקיי, אז הם יושבים עכשיו באותו אזור, אבל איך יוצרים מצב שבו הם יוכלו להתייחס קצת אחד לשני? הראש היהודי ממציא לנו פטנטים. גבירותיי ורבותיי, כל האנשים שיושבים במסעדה כרגע הם סטטיסטים שלנו, ושימו לב מה עומד לקרות תוך דקה. חבר'ה, אני ריגשתי, מה אני ריגשתי? בשריקה כולם שוכבים. מה קורה פה? בשביל מה אני משלם לכם? אני אמרתי בשריקה להשכב, בשביל מה אני משלם? בשביל מה? למי אתה משלם? מה אתה משלם? עזוב אותי מה שקורה שלך, מה אתה משלם? יאללה, לקום, לגלול לעשות דבר. עוד פעם אחת. אוקו, המבט הראשון נקלט. כן, מסתכלים אחד על השני, אבל שום דבר בעצם לא קורה. כאן החלטנו להכניס את נציגת הקניון, שהיא בעצם נציגת ההפקה, שמספרת סיפור לאישה שהיא זכתה בהגרלה הפנימית בשוברים לקניית ספרים ובגדים. וגם הגבר קיבל בדיוק את אותה הצעה. ומי לא מוכן לקבל מתנות חינם? בחנות הבגדים מקבל המושבניק שלנו הצעה שבחיים הוא לא קיבל. להיות דוגמן של בגדים יוקרתיים עם הצעה כספית בצידה. בעודו תופס פוזה של דוגמן, גמרה גם האישה להתלבש וליהנות מהקומפלימנטים שהיא מקבלת מכולם. וגם כאן מקבלת האישה הצעה שאי אפשר לסרב לה. ועכשיו בואו נעקוב לאן תוביל הדינמיקה של המפגש. אוי, כמה שאתם נראים יפים. אתם נראים פשוט סוף הדרך, באמת. אני כבר חוזרת, תודה. הצלם מצלם אתכם, אוקיי? לא נפגשנו למטה בקפה? כן, אני ראיתי אותך. זה צמוד שמחברות פה אליי ככה צמוד. כן. נראית יפה. תודה.
כדי להשאיר אותם לבד, ממציא צלמנו סיפור שהפילים שלו נגמר. אני ממושב. איזה מושב? מושב, ביצרון, לא רחוק. ומה את נשואה? לא. אני גרושה כבר 17 שנה. יש לי שתי בנות, יפהפיות. תאר לעצמי. תודה. מה איתך? תנסו? אני אלמה. בן. מה אתה עושה? וכאן הרגעתי אותם, הסברתי להם שלא מדובר בסרט של מתיחות, מדובר במצלמה נסתרת, אבל זאת מצלמה נסתרת שמתעדת היכרויות לפי הזמנה, והפעם ההזמנה הייתה מהילדים שלהם. רבותיי ורבותיי, חשוב להדגיש שבתוכנית הזו אין פרסים, אבל יש אנשים מאושרים.